הם יראו אתכם. כן. ואתה עוד לא נשו. עוד לא נשו. אני התחתנתי בשנת 60. בארץ. בארץ, בחוץ. אז איך עבדת עם גיסך בחוץ לארץ? אה? עבדת איתו בתור רווק בעצם. לא, גיסי אין שעבדתי איתו, לא עבדתי איתו. אתה היית עובד, עוזר לו? הייתי, לא, רגע. אמרת לך, האחות שלי שהייתה התחתנה עם גיסי, וגיסי זה בן דוד שלי. אמא שלו אחות של אבא. סבא נפטר בחווה, כן. אז אבא שלי לקח אותו אצלו. אמר לו, תבוא, בא, תחיל לעבוד פה ושם. עבודות, איך אומרים, לוקחים תקסקס, בורמה בזה, ומוכרים בשוק. דברים קטנים. קטנים, חוזלס, ובד פה ושם, השתיות. אבל מה, הוא יש לו שכר וחכם. חכם. מדברים על בישי בוחבזה. בישי בוחבזה, כן. והוא היה גר איפה? טוב, כשהתחתן, היה גר במוקנין. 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 אוקיי. אז אני הייתי כתב, עשיתי אחות שלי, שלך איתה. הלכת לבד? לא. אחות שלי התחתנה. הלכת אליה? הלכתי אליה. הלכת אליה? השארתי שם. ואבא שלך הסכים? הסכים, כן. אז לא היה... וכמה היית כשהלכת? בערך בגיל... אני זוכר שהרמוזי הם הרימו אותי על הגב. הייתי קטן. היית ממש קטן עוד. קטן, בגיל אולי 4, 5, 6, ככה. אני שרתי עם אחות שלי בן בעלה, עשי הביאה 14 ילדים. הייתי איתה. עשיתי בר מצווה שמה, בגיל 18 באו הורים שלי, ראיתי אותם פנטי שבאו, אני נדבקתי להם ובאתי לישראל. וגיסי נשאר שם, במוקני, הלך לטונס, מטונס הלך לצרפת, התחיל לעבוד בצרפת. אבל לא הבנתי איך אבא של, ההורים שלך הסכימו שתעזוב את הבית ואתה בן 4, בן 5. אז מה? זה אחות שלי, מה? בעיה. אתה קטנצ'יק. כן. הייתי באמת המסלו, הייתי עוזר לו, אני גדלתי, התחלתי לעבוד חיית. בנבל. ב? בנבל. אבל נבל. אתם גרים במוקנין, לא? לא, במוקנין עבר לנבל. אחר כך הוא עבר לנבל. עבר לנבל. ואתה עברת איתו ועבדת איתו. אחר כך ממוקנין, מנבל עבר לטונס, מטונס עבר לצרפת. בזמן שהגיעו את ההורים שלי לצרפת, קום דלינה, שמעת על זה. משם באנו לבקר, ישר באתי עם ההורים שלי. אתה היית, היית בטונס? איתו, כן. היית בצרפת איתו, כן. ורק כשההורים שלך הגיעו לקונטרנס, אתה...